שבמחירי הדירות בישראל זאת בועה. גורמים פה למעשה לבועת מחירים. לסוג של בועה של מחירים. שבועות נוצרות על ידי סוג של ביקושים הולכים וגוברים. לא שיווק קרקעות. יש קרקעות מדינה ויש קרקעות פרטיות. אנחנו מתכוונים לטפל גם בקרקעות המדינה וגם בקרקעות הפרטיות. אני יכול לגלות לך שיש 250 עד 300 אלף דירות בתב"עות מאושרות בקרקעות פרטיות שלא מתקדמות מכל מיני סיבות. אנחנו מתכוונים לטפל בזה שבקרקעות הפרטיות שלא נבנות בימים אלה יתחילו לבנות. מצד שני אנחנו נביא את קרקעות המדינה בסדר גודל של 45 אלף לפחות בשנה הבאה. יש לנו במחסנית היום בסביבות 130-140 אלף דירות מוכנות לשיווק עד סוף שנה הבאה. נגיד פה יש בעיה, שם יש בעיה, אנחנו מתחייבים שמהתחלת מחיר למשתכן ועד הסוף אנחנו נשווק 70 אלף דירות. זה בידינו, זה אפשרי, אנחנו לא אומרים דברים סתם. תכף אני אדבר איתך על מחיר למשתכן ואני אסביר לך שבמחירי הדירות בישראל זאת בועה. אם אנחנו מצליחים בשלושה מכרזים להביא להנחות של 250 עד 500 אלף שקל לדירה, מאיפה זה בא הסכום הזה? 400 ו-500 אלף שקל לא באים מהקרקע. 400 ו-500 שקל באים קודם כל מהביקושים. אתה אומר שהביקושים גורמים פה למעשה לבועת מחירים. לסוג של בועה של מחירים. כאילו, מה זה בועת מחירים? מנואל טרכטנברג שהרצה על הדיור, במקרה ראיתי את זה ביוטיוב לפני כמה ימים, כי אנחנו מחפשים גם דעות של הרבה מאוד אנשים, אומר שבועות נוצרות על ידי סוג של ביקושים הולכים וגוברים. במדינת ישראל, כשאין מספיק דירות מיוצרות מצד אחד, שאין שום אלטרנטיבה להשקעה מצד שני, המקום היחידי שאתה יכול לקבל איזושהי תשואה בשוק הדיור, ואנחנו נטפל בזה עוד מעט אם תרצה נטפל איך, שיהיו לאנשים קרנות שהם צמודי נדלן, שקרנות ריט, גם האנשים הפרטיים שרוצים לחסוך כסף לנדלן יוכלו לשים את הכסף שלהם כאלטרנטיבה להשקעה בדירות. בצורה הזאת אנחנו מקווים שבסופו של דבר העומס של המשקיעים על השוק ירד בצורה מקסימלית. כי אנחנו הבטחנו, וזה מה שיהיה, שההנחה המינימלית על דירה תהיה 200 אלף שקל, ובינתיים אנחנו מופתעים לטובה. ההנחות הן 300 ו-400 אלף שקל. כידוע לך, מחיר למשתכן, אנחנו שמים מחירי משתיקו, מחיר המקסימום שאנחנו קובעים משקף הנחה של 200 אלף שקל. אבל תראה איזה פלא, במוצקין הגענו גם להנחה של 400 ו-450 אלף שקל. מאיפה באו עוד 250 אלף שקל האלה? הם באו רק מאותה בועה שנוצרת. אנחנו עושים היום מהלכים מול מספר מדינות במזרח אירופה על מנת להביא, פותחים מסעים ומתנים עם מדינות נוספות, נביא חברות, השארנו חברה טורקית אחת בארץ, נביא עוד חברות כדוגמה הטורקית הזאת, והכי חשוב, אנחנו נגביר את הטיעוס בענף הנדל"ן. אנחנו חייבים לעבור לטיעוס. אנחנו מכינים היום כל שנה בין 85 ל-100 אלף יחידות מתוכננות לתוך המלאי. אנחנו היום כרגע ביד עם 500 אלף יחידות דיור שכבר אושרו בתוכניות. ובנוסף, כל הנושא הזה של מחנות צה"ל, אני לא צריך אותם לא בשנה הקרובה ולא בשנתיים הקרובות. אנחנו נגמור לתכנן אותם, יפנו אותם, ננקה אותם, וב3-4 שנים מהיום יהיו לנו כמויות של מקומות לבנות דירות באזורי הביקוש בכמות עצומה. עד אז אנחנו צריכים להכין את אמצעי הייצור שיהיו מסוגלים לבנות את כל הדירות האלה, ואם זאת לא מדיניות דיור ואם זאת לא ראייה לטווח ארוך, אז אני לא מבין שום דבר. אנחנו שנה הבאה מכריזים כשנת ההתחדשות העירונית. אנחנו יושבים עיר עיר עם הנושא של ההתחדשות העירונית שלה. איזה מספר, איזה כמות, איזה שורה תחתונה
אני כרגע ב-2016 רוצה 65 אלף דירות. ייצור הדירות הוא הפרמטר העיקרי. 65 עם שאיפה להגדיל שנה אחרי זה ל-70, 75 ו-80 אלף. לעצם העניין, אנחנו צריכים להתחיל פה להכין תשתיות שבעוד 20 שנה ייוצרו פה 100 אלף דירות בשנה. אז אנחנו מבינים שאחד האלמנטים הכי קריטיים בשוק הדיור היום הוא אלמנט הריבית בכלל, ולא אלמנט ההיצע. ולכן הבעיה של מחירי הדיור היא בעיה ציבורית, היא לחלוטין לא בעיה בנקאית. היא בעיה ציבורית, והיא תחזור אלינו כשהריביות יתחילו לעלות, ולא כשההיצע יתחיל לטפס. כי הריביות יתחילו לעלות, אף אחד לא חזאי פה, אבל הריביות יתחילו לעלות כנראה לפני שההיצע יגיע ל-60 אלף ולפני שתוכניות מחיר למשתכן ישווקו ב-50 אלף יחידות דיור בשנה. ואז התוצאה תהיה שאנחנו נראה את התוצאה של עליית הריבית על היכולת לרכוש נכסים במדינת ישראל. ואנחנו שמנו לנגד עינינו בראש ובראשונה את הזוגות הצעירים שאין להם בית, זו דירתם הראשונה. ואני אסביר מה משמעות תוכנית מחיר למשתכן שמתחילה לצבור תאוצה. כן, אמרנו לקבלן, תשמע, אתה תקבל את הקרקע במקום ב-200 אלף שקל, אתה תקבל אותה ב-50 אלף שקל. וחוץ מזה אתה תתחרה במכרז מול אחרים, כאשר אתה תיתן מחיר למטר או מחיר לדירה של 100 מטר, ויש לך לוח זמנים ידוע 40 חודש מתחילת הפרויקט לגמר ביצוע, יש סטנדרטים ידועים לפי ספר עבה שהכנו אותו שמפרט את כל הפרטים, ותגיד מה המחיר, וראה איזה פלא, עשינו את זה במקומות רבים, 3 מכרזים כבר נפתחו ההצעות, באפולה, בלוד ובמוצקין, הירידה היא ב-30%, באפולה המחירים היו כמיליון שקל, אנחנו הורדנו 120-130 אלף שקל על הקרקע ועוד בהוצאות הפיתוח, הקבלנים הורידו עוד 200 אלף שקל. למה הם הורידו? כי אין להם הוצאות שיווק ואין להם הוצאות פרסום, הרשימה של האנשים שמחכה לדירות היא ידועה. התוצאה היא שאנחנו רואים תהליך סיסטמטי שעבור זוגות צעירים במסגרת מחיר למשתכן, הערכה היא שאנחנו מדברים על סדרי גודל של 30%. זה ירד ממיליון וחצי למיליון ו-50 עד מיליון במוצקין, מספרים דומים בלוד, בראשון לציון, בראש העין, ייפתחו מכרזים בקרוב, נראה מה קורה שם, אבל התחושה, כמו שאנחנו מקבלים אותה, זה שזה המספר. עכשיו, מדובר על מי שזכאי. מה ההיקפים? אנחנו נשווק השנה סדר גודל של 20 אלף יחידות דיור, ובשנה הבאה עוד 50 אלף יחידות דיור, סך הכל עד סוף 2016, כ-70 אלף יחידות דיור במסגרת מחיר למשתכן.